מה קורה צופים וצופות יקרים? כאן עידן מאתר ווידג'יטי ואתם מצטרפים אלינו לריכוז השמועות על האייפון 6S והאייפון 6S פלאס. אז פתיח ומתחילים. האייפון 6S והאייפון 6S פלאס הולכים להגיע עם ערכת השבעים החדשה של אפל, ה-A9, ובנוסף גם 2 ג'יגה רם ככל הנראה. ייצאו מכשירים וגם גודלם יישארו זהים לדור הקודם. המצלמה תשופר ותהיה של 12 מגה פיקסל ככל הנראה, עם וידאו 2160 ב-30fps. אייפון 6 הולך להגיע עם סוללת 1810, לעומת האייפון 6S פלאס שהולך להגיע עם סוללת 2915 ליליאמפר, בהחלט לא סוללות חזקות במיוחד. אז זה הריכוז השמועות לאייפון 6S והאייפון 6S פלאס. אם אהבתם את הטון, נשמח להירשמו לערוץ, ובקרו באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.biz, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.